גיל 70 זו הזדמנות טובה לסדר את המחסן. כל החיים שלי פה בתמונה. ככה הגענו. נעצר השעון, ומאז ועד היום הוא עומד. רק שהיא לא תימחק. זה היה הים שלנו. אבל. אבל מתמשך. ואני רואה כאן את יונה. ואותי אתה לא רואה? לא. זאת? לאבא שלי הייתה מצלמה והוא צילם, ועמדו כאן בולדוזרים והרסו את הבתים שהיו כאן. אתה רואה את הבית כמו תיאטרון בובות, ואז עוד מכה עם הארונות, עם הספרים, עם הכל. מאז אני יודעת איך זה נראה שהורסים בתים. היה לי רוחם מצאוי בשמו בסן. אם להיות אמיתי לגבי המלחמה הזאת, היא לא הזיזה לנו כלום. ופתאום מישהו נכנס, אני לא זוכרת אפילו מי זה היה, ואמר, תפתחו את החדשות, ירו ברבין. מי שרואה את התמונה הזאת, הוא יבין את יחסי הידידות שהיו בין שניהם. תסתכלו על הידיים. אני בוגד? אני לוחם למען השלום יותר מכל אחד אחר. אז הוא אומר, תגידו בוגד. לצערי הרב, לא ידעתי לאהוב אז. זה היה הרגע שהכרנו. הוא מצולם, הוא מתועד. צילום נפלא.